המעלה, שמע איך לוחש הרוח הלילה, שים את ידך ביד הענן, ובקש חלום קטן, זרוק עוד כוכב לרשת, בוא רגע אל מעבר לקשת, תן את קולך לזמר ישן, ובקש חלום קטן. על כתף עננים הרוח, על מים טובים, אלה האגם הזרוע, אור כוכבים, אל תחכה בשער, עד שתקום איילת השחר, עד סוף הדרך, עד לא תזמן, שמור לך חלום קטן. אילי שלנו יקר ואהוב, חלומות סופם להתגשם. כילד שתמיד הביט לשמיים, ספק כוכבים ורקם חלומות. הגיע הזמן האמיתי להתחיל להגשים את כולם אחד אחד. הגעת לעולם בדיוק ביום העצמאות למדינת ישראל. תינוק עגלגל וחייכן עם שלווה פנימית, כל היום ישן, אוכל וצוחק. בדרך מקרה לגמרי בחרנו, אבא ואני, את אותו שם מבלי לדעת מה השני בחר, ולא יכולנו לקלוע טוב יותר. אי אפשר לומר אילי מבלי לחייך. תנסו. התחלת את חייך עם אח בכור שתמיד דאג לך, והאמת שלא ביקשת יותר מדי, רק תנו לי אוכל ולישון עם כל השאר כבר הסתדר. אילי, אתה סנדוויץ' אמיתי במלוא מובן המילה, ומאזן הטעים והמשובח ביותר. כזה שתמיד גורם לך לרצות עוד ביס, מהחוכמה, מהשיחה, מהבדיחה, בקיצור יותר ממך. ילד בעל עולם פנימי עשיר מאוד, בעל זיכרון וידע רב כמעט בכל תחום. ילד שעוד בגן היה מספר לגננת על מסוקים, על תולדות קיבוץ מעברות ועל מערכת הכוכבים, והיא הבינה מיד כי יש לה עסק עם מישהו שיודע מה הוא אומר ולא התווכחה. היום אנו חוגגים לך בר מצווה וניצבים כאן איתך בשער הבגרות, ואתה גדלת ילד שלנו, וכדרכך בקודש מוכן להיכנס אליו רק בתנאים שלך. לאט לאט. אין מה למהר לשום מקום, הכל לפי הקצב שלך. בגיל צעיר נכנסת לעולם הגלישה והים, ומאז אתה גדל ומתפתח בו ומוצא הרבה סיפוק והנאה. החופש להחליט אם ואיזה גל לקחת, ההתמודדות עם האתגרים שהים מעמיד בפניך, והים כידוע לא עושה הנחות לאף אחד. כל אלה מעצבים את אישיותך המתפתחת. בתור סנדוויץ' אתה ממלא את התפקיד נאמנה, לחבר בין הפרוסות ולהיות הדבק של המשפחה. המשפחה חשובה לך, תמיד מתעניין מה שלום סבא וסבתא, צמא לשמוע סיפורי אלף לילה ולילה, והם כמובן מוכנים להישאר עד הלילה ולהמשיך ולספר. האחים שלך, נדב ויותם, הם החברים הכי טובים שלך. החיבור שלך איתם והקשר ההולך ונבנה גורם לנו לגאווה גדולה. כל סוף שבוע מחכה לפגוש את הבני דודים. תמיד בודק שכולם באים, שלא תפספס אף אחד. ולצד החיבור המשפחתי, יודע גם לשמור מקום לחברים טובים בהם אתה תמיד מוקף. אתה חברמן אמיתי. אהוב שלנו, קבל מאיתנו כמה ברכות.
צעידה לדרך, שתמשיך לחלום ותגשים את החלומות שלך, שתתפוס את הגל של חייך, שתמיד תשמור על דעותיך ותלך לפי צו מצפונך, שתדע לשאת על כתפיך אחריות, שתמיד תדע להתמודד גם במצבים קשים וזכור שהדרך להצלחה רצופה בכישלונות. תשמור על הילד שבך, שתדע לאהוב ולקבל אהבה מכל כיוון, שתהיה בריא ומאושר ותהיה פשוט אתה, אילי שלנו המקסים. אוהבים אותך, מזל טוב.